אני לי שחר ברמן, נציגת מגמה ירוקה. אני רוצה להזכיר שהתוצאות שהודלפו, הסקר הזה נדרש במסגרת התוכניות להרחבת התעשייה. אין לכולנו שום ספק שיש כאן הרחבה ולא הסדרה ולא שום דבר, בזן רוצים להתרחב ב-20% והם מסרבים לפרט מה ברצונם לבנות. הבלם היחידי לתוכנית הזאת הוא המצב הקיים. המצב הקיים ידוע לנו בעקבות הנתונים שהמפעלים נותנים לנו בעיקרם. אני רוצה להזכיר שבמסגרת חוק אוויר נקי מחויבים לנטר 24 מזהמים, מתוך זה מנטרים רק 9. ואת מוזמנת בבקשה קרין אלהרר לשאול את נציגי המשרד להגנת הסביבה אם יש קורלציה או תהליך של ולידציה בין הנתונים שהמפעלים מדווחים לבין בדיקות שהם בעצמם עושים. זאת אומרת שאם יש את המכשיר שבודק את הנתונים של הזיהום בארובות של בזן מטעם בזן, אם הם שמו מכשיר שלהם וקיבלו את אותה תוצאה, אני עושה לך ספוילר, התשובה היא לא. אני שאלתי את שלום פרץ את השאלה הזאת. הנושא של הקונדנסטים שעלה פה כרגע הוא בבחינה במשרד להגנת הסביבה. אני שואלת למה לא לסדר את מערך הניטור, להבין מה המצב הקיים בצורה נכונה מדויקת, לבחון את נושא הקונדנסטים לפני שמאשרים את התוכניות האלה להרחבה. ושאלה אחרונה זה איזה שיניים יהיו לוועדה הנוכחית שאנחנו יושבים בה היום, ולמה לא מיישמים את מסקנות ועדת חנין ורק מכנסים עוד ועוד ועדות ומבקשים עוד ועוד סקרים, למה לא מיישמים את מסקנות ועדת חנין שפעלה כבר ב-2014? תודה רבה. תודה רבה.